אני רוצה להתחיל בתודה לחברים מהמושב, נתיב העשרה, לחברים מנירם, לחברים והחברות מרוחמה, מהפלחה, לכל מי שמכיר אותי, מי שהייתי תינוק, וכל מי שאיתי בלב ובחיבוק ובבכי בחודש האחרון. אני רק רוצה להגיד תודה שאתם איתנו, שאנחנו לא לבד. גם בשבת, השביעי לעשירי, אמא שלי התכוונה ללכת לצומת שער הנגב עם מזוודה. של המזוודה כתוב, קח ולך. אבל בשבע וחצי בבוקר נחת מחבל על טרקטורון לעופף 50 מטר מביתה שבנתיב העשרה, ורבע שעה אחר כך הוא כבר ירד טיל במרחק של 50 מטר ושרף את בית העץ של ההורים שלי כשהם נמצאים בתוכו. 30 יום מאז שהממשלה בגדה, הפקירה את ההורים שלי ו-1400 קורבנות. מעל ל-30 יום שהממשלה פוגדת ומפקירה 240 חטופים. משפחות שלא יודעים איפה ילדיהם, הוריהם, סבא וסבתא ישנים בלילה. והדבר היחיד שיכול להצדיק את הקיום של מדינת ישראל, ואני אומר את זה כנכד לחלוצים ציונים שעלו בשנות ה-30 והקימו שני קיבוצים בנגב, את קיבוץ רוחמה וקיבוץ נירם, אם המדינה לא תחזיר אותם בריאים ושלמים, אין הצדקה לקיום המדינה. ובחודש הזה אני מדבר עם מאות משפחות שכולות, עם מאות משפחות, ואין משפחה אחת, אין משפחה אחת שנתניהו או נציג ממשלה ביקר אותם, אין משפחה אחת שנתניהו או נציג ממשלה התקשר אליה, אין משפחה אחת שנתניהו או נציג הממשלה היה בלוויה או בשבעה, וכל המשפחות מפורקות. אני עומד כאן מולכם, אתם אולי רואים אותי עומד, אבל אני מפורק. כל המשפחות מפורקות, אבל כל המשפחות גם שדיברתי איתם יודעים מי אשם ומי הפקיר את האהובים שלנו. ומי שאשם ומי שהפקיר אותם זה ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו וממשלת המחדל והכישלון שלו. ובאתי לכאן, לכנסת ישראל, להגיד לו את מה שאימא שלי אמרה כל שבת: לך, לך, לך. אני יודע שאתם איתי, אני יודע, תודה, תודה. ומה שינצח את ממשלת הזדון והאבדון, מה שינצח את השנאה, זו התקווה. התקווה שמהשברים שלנו, שמהרסיסים אליהם התפרקנו בחודש האחרון, התקווה שנבנה את המדינה מחדש, שנבנה את המדינה מחדש, מושתתת על ערכים של צדק, ערכים של שוויון, ערכים של אהבה ושל שותפות. ואני רוצה להשתמש ולהזכיר לכולנו את המילים שאמר ראש ממשלת ישראל מנחם בגין 44 שנים מהיום, כשסעדת נשיא מצרים בא לביקור בארץ, ומצרים היו אויב חזק של ישראל פי 100, פי 1,000 מהחמאס. ומה שבגין אמר ממש כאן, הוא אמר: המלחמה היא נמנעת, השלום בלתי נמנע. ואני רוצה להשתמש בעוד מנהיג גדול של ישראל, שציינו את יום הירצחו על ידי בן בליעל ביום שבת האחרון. הוא נרצח כשמלחמת השלום עוד היו יהודים. ואני רוצה להזכיר לכולנו את המילים האלה מלחמת השלום. אנחנו נמצאים כרגע בזמן היסטורי למדינת ישראל הבודדת. אני חושב שאנחנו נמצאים במעמד הר סיני הבודד, ממשלת הרעל,
ממשלת הזכרים רוקדת סביב עגל הזהב, רוקדת סביב מעגל הסמינה, מעגל האלס, מעגל הטעות. ואני קורא לכם, קורא לכל הציבור הישראלי, יהודים וערבים, בואו איתי, בואו לכבוד מנהיגי ישראל, מנחם בגין, יצחק רבין, בואו נלך לכבוד עמוד האש, עמוד האש של התקווה, עמוד האש של השלום. ואני קורא כאן לקהל האהוב והיקר, תצטרפו אלינו, תצטרפו אלינו למסע, למסע של בנייה מחודשת, בנייה מחודשת, סביב עמוד האש, עמוד התקווה, עמוד השלום, עמוד השוויון. ואני בטוח שבזכות התקווה ובזכות האמונה ובזכות האהבה אנחנו ננצח. ובואו כמו שאתם יודעים, תצטרפו לנו למאהל, אנחנו נהיה פה חלקנו ביום, חלקנו בלילה, ומכאן תצא התקווה, מכאן תתחיל הבנייה המחודשת של מדינת ישראל. אני רוצה לסיים אותם בתודה וכמות האהבה שקיבלנו היא אינסופית, ואולי הצער והאבל גדול מהאהבה שקיבלנו. אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם.